טוב, בוקר טוב חבר'ה. בואו נעשה קצת חזרה על מה שהיה לנו עד עכשיו. ציירתי מערכת חלקיקים. מה שהראינו זה... כתבנו את החוק השני של ניוטון, סיכמנו אותו עבור כל החלקיקים, וגילינו שאם P, התנע הקווי של המערכת, מוגדר להיות סיגמא I, MI, RI נקודה, אז הוכחנו ש-P דוט, הנגזרת של P, שווה לסכום הכוחות החיצוניים. סכום הכוחות החיצוניים, ואם הגדרנו את, כן, זה תן הקווי, זאת ההגדרה שלו וזאת המשוואה שלו. אחר כך דיברנו על תן הזוויתי שהוגדר להיות H, היה מוגדר להיות סיגמה של RI קרוס MI, RI נקודה, כן, זה תן הזוויתי. והוכחנו ש-H נקודה, משוואת התנע הזוויתי, שווה לסכום המומנטים של הכוחות החיצוניים, כלומר סיגמה של RI כפול FI. בסדר? אז עד כאן זה היה באופן כללי, ולא דיברנו עוד על מרכז המסה. ואז נכנס בחשבון מרכז המסה. מרכז המסה הוגדר על ידי המשוואה, אני אוהב לכתוב את זה בצורה M כפול RC, M, אני מקווה שאתם זוכרים ש-M זה המסה הכללית, כן? M שווה לסיגמה MI, M כפול RC שווה לסיגמה MI RI. זה אמר, אני מזכיר לכם, המקום הממוצע משוקלל לפי המסות של החלקיקים השונים. זה ההגדרה של מרכז המסה. ובאמצעות ההגדרה של מרכז המסה, קיבלנו שאם אני גוזר את זה, בעצם אני מקבל את התנע. נכון? אז M כפול RC נקודה זה התנע, ואז M כפול RC נקודותיים זה הנגזרת של התנע. זה סכום הכוחות החיצוניים. לכן קיבלנו מיד שסכום הכוחות החיצוניים שווה למסה הכללית כפול תאוצת מרכז המסה. וזו הייתה משוואה חשובה, מפני שאמרה לנו בעצם שמרכז המסה מתנהג כמו חלקיק, שעליו פועלים סכום הכוחות החיצוניים. בסדר, אם יש שאלות, כמובן שאתם שואלים. אז יפה. זאת הייתה התוצאה הראשונה החשובה, והיא הייתה חשובה מאוד, כי כלי שאנחנו נשתמש בו. כן, עוד פעם, סכום הכוחות החיצוניים שווה למסה כפול תאוצת מרכז המסה. מרכז המסה מתנהג כמו חלקיק, שמסתו M, ועליו פועל שקול הכוחות החיצוניים. ואז רצינו לדבר על התנע הזוויתי יחסית למרכז המסה. תנע זוויתי יחסית למרכז המסה. קודם כל, יש פה בעיה, כי מרכז המסה, אם אני מודד גדלים יחסית למרכז המסה, ואני יודע שמרכז המסה נע בתאוצה בדרך כלל, יחסית למערכת האינרציאלית שאנחנו בוחרים לעבוד בה, אז אם הראשית נמצאת במרכז המסה, המערכת שלנו היא לא אינרציאלית, אז לכאורה זה בעיה. בסופו של דבר אמרתי שנוכיח שבמקרה הקונקרטי הזה והפרטי הזה, זה לא מהווה בעיה, בינתיים עוד לא הוכחנו את זה. כדי להסביר מה זה גדלים יחסית למרכז המסה, אז אנחנו חוזרים ומסתכלים בציור הזה, אם זה מרכז המסה, אז למדוד גדלים יחסית למרכז המסה, זה להסתכל על הוקטורים R, I, tag, שזה המקום יחסית למרכז המסה, כלומר זה RI פחות RC. או הפוך, אפשר לכתוב ש-RI
שווה ל-RI tag ועוד RC. וכמובן, אז זה מקום יחסית למרכז המסה. ואז אפשר לדבר כמובן על מהירות, פשוט לגזור את הביטוי הזה, אז אני מקבל ש-RI tag נקודה זה RI נקודה פחות RC נקודה, זה המהירות של החלקיק, פחות המהירות של מרכז המסה, זה המהירות יחסית למרכז המסה, אפשר לדבר על תאוצה, RI tag נקודותיים שווה לתאוצת החלקיק פחות תאוצת מרכז המסה. בסדר? אז אמרנו, אם אנחנו יודעים עכשיו למדוד את המקומות ואת המהירויות והכל יחסית למרכז המסה, אז את ההגדרה של אתנה הזוויתי אפשר לעשות יחסית למרכז המסה, וקראנו לזה HC, אתנה הזוויתי יחסית למרכז המסה. אז במקום לקחת את הגדלים, יחסית לנקודה O, אנחנו מודדים את הכל יחסית למרכז המסה, כלומר, HC מוגדר להיות סיגמה של RI tag, מכפלה וקטורית, MI RI tag נקודה. מה? זה לא נגזרת, תזכור, tag פשוט אומר, אני מודד ממרכז המסה. tag זה לא נגזרת בקורס הזה. בקורס הזה tag זה לא נגזרת. נגזרת זה רק נקודה. עד כאן אתם איתי? יפה. עכשיו, אולי נחזור רגע לנושא של מרכז המסה והנושא של גדלים, מדידת גדלים יחסית למרכז המסה. אם אני מסתכל על הביטוי הזה, שמגדיר, איפה זה? שמגדיר את מרכז המסה, אז אני יכול לכתוב כמובן, למדוד את כל הגדלים פה ממרכז המסה. אם אני מודד את הגדלים ממרכז המסה, ההגדרה של מרכז המסה הופכת להיות M. כפול RC tag שווה לסיגמה MI RI tag. נכון? מה זה אומר? הטאגים, תזכרו, הטאגים אומר משהו שהוא לא שונה מהותית, רק אומר שהראשית שלנו עכשיו נמצאת במרכז המסה. לכן זה שהוספתי tag פה וtag פה לא אומר לי שום משמעות, כי גם יכולתי לבחור נקודה אחרת במקום O, יכולתי לבחור נקודה אחרת P. בסדר? אתם איתי? אז, אבל אז אמרנו, רגע, מה זה RC tag? RC tag אמרנו, זה המקום של מרכז המסה, כפי שהוא נמדד ממרכז המסה. אז המקום של מרכז המסה, כפי שהוא נמדד ממרכז המסה, זהותית 0. אז זה זהותית שווה ל-0, ולכן הדבר הזה שווה ל-0. אז מכאן, סיגמה על I, MI, RI, tag, שווה זהותית ל-0. וגם פתפתתי לכם, אני רוצה להזכיר לכם שזה כאילו שיקחו את המשקלים שלכם או את הגבהים שלכם וימדדו אותם לא מ-0, אלא מממוצע של הגבהים בכיתה. אז אם יסכמו את הגובה של כל אחד, כמה הוא מעל וכמה הוא מתחת, הגובה הממוצע בכיתה, אז בוודאי שסך הכל ייתן לנו 0, שזה בדיוק אותו דבר. כי מרכז המסה זה כאילו הממוצע של המקומות. כמובן שאני גם יכול לגזור את הביטוי הזה. אם אני גוזר את הביטוי הזה, אני מקבל שסיגמה על I, MI, RI, tag נקודה, שווה ל-0. זה כמובן שווה ל-0 בכל זמן, אז גם הנגזרת שלו שווה ל-0. וזה אומר גם, מה זה אומר? זה בעצם הנגזרת של הדבר הזה. רק שנייה, אל תבלבל אותי רגע. אז מה זה אומר? זה אומר שהמהירות של מרכז המסה יחסית למרכז המסה שווה ל-0, וזה ברור, עוד פעם, המהירות של מרכז המסה יחסית למרכז המסה צריכה להיות שווה ל-0, וזה זה. עכשיו, מה רציתם להגיד שם? אני אומר, אם הביטוי הזה שווה ל-0, תיקחו להגדרה של ה-HC, גם יקרה. לא, זה בדיוק שלא. כאן אתה מתכוון. אז זה אמרתי כמה פעמים בשיעור האחרון. ונגיד זה עוד פעם, כי סטודנטים נוטים להתבלבל בזה, בסדר? אז נגיד, אני ארשם את זה בצורה מפורשת, ועוד פעם אני אמחוק את זה, נגיד ש-A ועוד B שווה ל-0, בסדר?
האם C כפול A ועוד D כפול B שווה לאפס? לא. אז אותו דבר יש לנו כאן, כי תשים למה קורה. אני מכפיל, אני לא סתם מסכם את אלה. אני מסכם אותם, אבל לפני שאני מסכם, אני מכפיל אותם בדברים אחרים. טעיתי? אם זה היה משהו וקטור קבוע, הייתי מוציא אותו מלפני הסיגמה, ואז הייתי מקבל אפס. מה שקרה לנו, מה שקרה לנו, כאשר הופיע לנו למשל RC באיזשהו מקום, וגם יופיע לנו עוד מעט. בסדר? אז זאת שאלה שעולה, אז הדגשנו אותה. הלאה. אז זה HC. עכשיו, השתמשנו בזהויות האלה, בשתי הזהויות האלה, והוכחנו עבור HC את הדברים הבאים. ראשית, הוכחנו את הדבר הבא, ש-HC, שהוגדר כאשר אני מודד את המקום של החלקיק, נכון? זה המקום של החלקיק. וזה המהירות של החלקיק, נמדדים ממרכז המסה, ומה מצביע על כך? התג. אז את המהירות, אם אני אקח את המהירות האמיתית, כלומר המהירות יחסית ל-O, ולא המהירות יחסית למרכז המסה, אני אקבל בדיוק אותה תוצאה. הוכחנו את זה בשיעור שעבר, עוד פעם בהסתמך על הזהות שם האפס ההוא שכתבנו. כלומר, אני יכול לכתוב גם ש-HC שווה ל-R I tag cross MI RI נקודה בלי tag. הוכחנו. אחד, את זה הוכחנו. ועוד דבר שהוכחנו זה הדבר הבא, שאם אני יודע את HC, אני יכול גם לדעת את H בצורה הבאה. לא, התבלבלתי. פה אני רוצה לדעת את H. אז H יחסית ל-O שווה לדבר הבא. תיקח את HC ותוסיף לו את התנה הזוויתי, כאילו כל המסה מרוכזת פה במרכז המסה, ונע במה שאנחנו קוראים מהירות מרכז המסה, כלומר RC נקודה. כן, יש לנו כאן את RC נקודה נגיד. RC נקודה, עכשיו את RC, RC נקודה. אז אם אני אקח את כל המסה וירכז אותה פה, יהיה לי פה את המסה M נגיד, ונמצאת במקום RC ונע במהירות RC נקודה, כאילו זה חלקיק שנמצא שם, אז אני יכול לחשב את התן הזוויתי שלו יחסית ל-O, והוא יהיה פשוט RC כפול M כפול RC נקודה. אז זה מה שאנחנו הוכחנו. כלומר, התנה הזוויתי יחסית ל-O שווה כאילו התנה הזוויתי של זה בהשאלה, כי מרכז המסה בכלל זה לא נקודה חומרית, אבל אנחנו קוראים לזה התנה הזוויתי של מרכז המסה. כלומר, התנה הזוויתי של חלקיק שנמצא במרכז המסה, מסתו המסה הכללית ונע במהירות מרכז המסה, וזה כמובן התנה הזוויתי יחסית למרכז המסה. כן, שאלה. אפשר להסיק מזה ש-RI שווה ל-RI-TAG? בוודאי שלא, RI לא יכול להיות שווה ל-RI-TAG. בוודאי שלא. בוודאי שלא. המהירות הרי לא יכולה להיות שווה למהירות יחסית למרכז המסה. תחשוב שאני מטייל בתוך אוטובוס. כי בסיגמה, כאשר הצבנו כאן, במקום RI tag, הצבנו את הדבר הזה, RI tag שווה ל-RI פחות RC, אז באיזשהו סיגמה מסוימת נפלה לנו. איזה סיגמה נפלה לנו? לא נפל לנו איבר-איבר. אתה מבין למה אני מתכוון? כאשר פותחים את זה, אנחנו מקבלים איזשהו סיכום, הרבה כמה סיגמות, כמה סכומים, ואחד הסכומים נפל לנו כתוצאה מהזהויות האלה. כמו שעוד מעט טיפלו לנו עוד כמה סיגמות. תכף זה יהיה דומה. שאלות, עוד שאלות. טוב, אז זה בעצם עד לכאן הגענו בשיעור האחרון. אם יש עוד שאלות או הערות, אני אשמח לשמוע. ואם לא, מה שאני לא רואה שיש, אז אנחנו נמשיך. ואנחנו רוצים לכתוב עכשיו את משוואת התנה הזוויתי יחסית למרכז המסה. כלומר, אני עושה עכשיו את הדבר המפתיע, והוא, אני מוכיח
שלמרות שמשוואת אתנה הזוויתי, המשוואה הזאת, הייתה מבוססת על החוק השני של ניוטון, ולמרות שמרכז המסה הוא לא ראשית שמערכת אינרציאלית, עדיין, אם אני אכתוב את זה, הכל, כל הגדלים פה יחסית למרכז המסה, זה יצא לי נכון. זה מה שאני עכשיו הולך להוכיח. אנחנו נדגים את השימוש של זה, אחרי שנגמור, עוד מעט תהיה לנו תרגיל דוגמה, מקיף כזה, ואנחנו נדגים את השימוש של זה. בסדר? אז מה אנחנו הולכים? אנחנו הולכים לגזור את משוואה מספר אחת. זאת אומרת, עקרונית, הייתי יכול לגזור את זאת, אבל הוכחנו שזאת בעצם נותנת לנו את זאת, ולכן אנחנו נגזור רק את זה. בסדר? אז נגזור את משוואה אחת. אז אני מקבל את הדבר הבא, ש... ניתן לי עצמי מקום. HC נקודה שווה, אז כמובן שאתם רואים כאן שיש לי כאן נגזרת של מכפלה, נכון? נגזרת של מכפלה. אז הנגזרת של מכפלה, נגזרת של זה כפול זה, וזה כפול הנגזרת של זה, ועוד אני גם אפתח, בכיוון שיש לי סכום של סכומים, אני אפריד את זה לשני סכומים נפרדים. אז אני מקווה שאתם ישר רואים שזה פשוט סיגמה על I של R I tag נקודה, כן, עכשיו גזרתי את הראשון, מכפלה וקטורית ב-MI, R I נקודה, ועוד סכום על I, R I tag כפול MI, R I נקודותיים. בסדר? עד כאן בסדר? יפה. אז עכשיו שווה. עכשיו אנחנו הולכים להציב במקום RI tag נקודה לא, טוב, לא, זה לא כל כך קריטי. בואו נציב כאן במקום RI נקודה RI tag נקודה ועוד RC נקודה. בסדר? מכאן. במקום RI tag, במקום RI נקודה, נעשה RI tag נקודה ועוד RC נקודה. בסדר? גם היינו מצאים את השני, בסדר? לא נורא. אז יש לי כאן את הדבר הבא, יש לי כאן סיגמה על I, RI tag נקודה קרוס MI, פתח סוגריים, RI tag נקודה ועוד RC נקודה, סגור סוגריים, סגור עוד סוגריים. בסדר? בטח, זה הכל ייתן לי 0, תכף נראה. ועוד סיגמה על I, RI tag קרוס MI RI נקודותיים. בואו נעשה כבר, נפתח פה סוגריים, שווה סיגמה על I, יש לי RI tag נקודה, קרוס MI, RI tag נקודה. ועוד, סיגמה על I, RI tag נקודה, קרוס, פתח סוגריים, MI, RC נקודה. ועוד סיגמה על I, עכשיו בוא כבר גם יתפוס לי פחות מקום, יש לי כאן RI tag, קרוס, מה זה MI כפול RI נקודותיים? סכום הכוחות על החלקיק מספר I לפי החוק השני של ניוטון. שימו לב, חשוב מאוד שפה מופיע לי התאוצה האמיתית, ולא התאוצה היחסית למרכז המסה, נכון? אם היית לוקח את RI tag נקודותיים, אז לא היה נכון לי לכתוב שזה החוק... שזה שווה למסה כפול הלקוח, בגלל שהחוק השני של ניוטון לא היה תופס, נכון? כי זה מערכת לא אינרציאלית. אבל כאן מופיע לי, רק שנייה, אז כאן מופיע לי RI נקודותיים בעצמו, ולכן זה כן שווה ל-FI. כן. למה לא החלפנו את RI tag? אני אומר, אם זה אותו דבר. לא,
אפשר היה להחליף גם את הרייטג. אני לא, לא משנה בכלל, תכף תראי מה קורה. אני עכשיו, קודם כל הדבר הזה מתאפס לי. נכון? למה זה מתאפס? מכפלה וקטורית של וקטורים? באותו כיוון, נכון? יש לי רייטג נקודה, כפול רייטג נקודה, מקסימום כפול מספר. אז הדבר הזה שווה לאפס מהגדרה של מכפלה וקטורית. מהגדרה של מכפלה וקטורית הדבר הזה מתאפס, כן? בשלב זה לא, שים לב, רק בסיגמה, תשים לב, זה לא שהשקול הכוחות, זה שקול הכוחות. עוד פעם אני רוצה להדגיש את הנקודה הזאת. שקול, בדיוק, כי יש לי פה את המסה כפול התאוצה של החלקיק, זה שווה לסכום הכוחות על החלקיק. ואז כתוב לי את סכום המומנטים, עכשיו על כל החלקיקים, וזה אני יודע שווה לסכום המומנטים של הכוחות החיצוניים בלבד. בסדר? אני יכול לעשות את זה בשלב אחד. כן. אתה תראה מה המטרה, תראה מה נקבל בסוף. אני מציע שלא לא, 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 לא נקפוץ פה קדימה, בואו נתרכז בצדדים הטכניים, ואחר כך נראה בדיוק מה קיבלנו. כן. במטה של הסוגריים, דבור חלקיק אחד, ה-MI-R-2. בדיוק, נכון? MI כפול R הנקודותיים, זה ממש לחלקיק כפול התאוצה של החלקיק האחד. אז זה שווה לכוח, שקול הכוחות, על החלקיק האחד, על FI. זהו, עזוב רגע, חכה. בינתיים אני רוצה שתסכימו איתי ש-MI כפול R הנקודותיים זה שקול הכוחות על החקיקה I. זהו. בשלב זה רק זה אני כל מה שאני אומר. חוק השני של ניוטון, עוד פעם אני מדגיש שמזל שיש לי פה R נקודותיים ולא R תג נקודותיים, אחרת זה לא היה נכון. זה היה אמור לצאת לך אותו דבר, לא? החלפנו את התג הזה, אבל מה זה החלפנו? הוכחנו את זה. אם היה כתוב לי פה תג, לא הייתי יודע לכתוב במקום MI, RI, תג נקודותיים, לכתוב FI, זה לא נכון. לא נכון, עזוב, לא נכון. לא נכון, זה לא נכון. אם היה כתוב לי כאן MI, RI, תג נקודותיים, זה לא היה נכון. השלב הזה לא היה נכון. אולי בסך הכל כן יוצא שזה נכון או לא נכון, זה עכשיו אני לא מדבר על זה. וזה נכון שזה שווה לזה. אבל הצבא, המעבר מכאן לכאן לא היה נכון אם פה היה כתוב לי תג. הלאה. עכשיו, בואו נסתכל עכשיו על האיבר הזה. בואו נסתכל על האיבר הזה. מה אני יכול לעשות עם האיבר הזה? אז פה אני כותב, שימו לב. סיגמה על I, איפה זה בא? סיגמה על I, מה כתוב לי שמה? RI, טאג, נקודה, קרוס, MI, RC, נקודה, נכון? יפה. אז למה זה שווה? מה אתם אומרים אני יכול לעשות פה? להוציא RC מחוץ לסכום הזה, נכון? יש לי פה בעצם, תזכרו איך אני עושה את זה, זה בעצם אני יכול להעביר אותו לכאן, כי זה מספר, אז בקרוס הוא לא משנה לי שום דבר. ואז יש לי כאן M1, R1 טאג כפול RC נקודה, ועוד M2, R2 טאג כפול RC נקודה. ועוד M3, R3 טאג כפול RC נקודה. תכלס, את ה-RC נקודה אני יכול להוציא מחוץ לסיגמה. אז יש לי כאן, תח סוגריים, סיגמה על I, MI, RI טאג נקודה, כל זה קרוס RC נקודה. ואני הולך עכשיו חוזר חזרה, ואני רואה שזה בדיוק הדבר הזה, זה בדיוק בעצם מה שיש בסוגריים, זה מהירות מרכז המסה יחסית למרכז המסה, תכלס זה אפס, הוכחנו אותו שחור גבי לבן, ו... על איזה שלב איך עברתי מכאן לכאן? מה כתוב כאן? תסתכלי, אני כותב בפורש, בסדר? כתוב כאן משהו כזה, R1 נקודה טאג כפול M1 RC נקודה ועוד R2 נקודה טאג כפול M2 RC נקודה ועוד נקודותיים, ככה, נכון? ככה למדו אתכם בבית ספר, שווה. אז מה אנחנו כותבים? אנחנו כותבים קודם כל את ה-M1 זה מספר, נכון? אז כתוב לי כאן M1 R1 טאג נקודה ועוד, סליחה, איפה זה המוחק? קרוס RC נקודה ועוד M2 R2 טאג נקודה קרוס RC נקודה ועוד טק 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 טק, נכון?
אז מה אני עושה? מוציא RC עכשיו לפני הסוגריים? עכשיו כולם ברור להם? בסדר? כמו בכיתה ה' ו', מתי למדתם תור חשבוני? ג' אז... בסדר? אז סגור העניין הזה? אז תכלס הדבר הזה שווה זהותית ל-0, לכן כל זה שווה ל-0, ולכן האיבר הזה גם כן נופל לנו. עוד פעם תשימו לב שהסכום הוא מה שמפיל אותו, הסכום הזה הוא שווה ל-0. לא כל איבר ואיבר בעצמו שווה ל-0. לא, שאתה מסכם על כל האיברים. אתה צריך לסכם על כל החלקיקים במערכת. על כל החלקיקים שנכנסו לך לחשבון של מרכז המסה. טוב, אז מה קיבלנו? שימו למה קיבלנו. קיבלנו את הדבר הבא, ש-HC נקודה שווה ל... עכשיו מה אני אומר? פה יש לי סכום המומנטים, נכון? מה זה? זה סכום המומנטים יחסית למרכז המסה. זה סכום המומנטים יחסית למרכז המסה. אז אני אכתוב פה סיגמה M. אני אכתוב פה C כדי לדעת שזה סכום המומנטים יחסית למרכז המסה. איך אני יודע שיחסית למרכז המסה? כי מופיע לי פה ה-R ממרכז המסה, נכון? R-Tag זה מרכז המסה. ומה אמרנו שסכום המומנטים של כל הכוחות במערכת שווה לסכום המומנטים של הכוחות החיצוניים בלבד. זאת אומרת, רק כשאני מסכם פה, מתבטלים לי המומנטים של הכוחות הפנימיים, ונשאר לי סיגמה על I של R-I-Tag קרוס F-I קטן. וזאת משוואת התנה הזוויתי יחסית למרכז המסה. זאת אומרת, תסתכלו כאן, משוואת התנה הזוויתי המקורית הייתה המשוואה הזאת. מה הראינו? שבעצם אני המשוואה הזאת, אם אני משווה אותה למשוואה הזאת, אני רואה שזו אותה משוואה, רק מה? כאן אני מודד את הגדלים יחסית למרכז המסה. עוד פעם, כאן אני מודד את הגדלים יחסית למרכז המסה, והוכחנו את המה שבהתחלה לא ציפינו שיהיה נכון. זאת אומרת, כן, למרות שהמרכז המסה לא ראשית של מערכת אינרציאלית, עדיין נכון לכתוב עבורו את, יחסית אליו, את משוואת התנה הזוויתי. כן. עוד פעם, אנחנו אמרנו שהמעבר מ-F גדולה, כאילו סכום הכוחות, ל-F קטנה זה בגלל הריכוז של המומנטים. למה ריכוז? סכום של המומנטים. בגלל שאני מסכם, פה כתוב כל המומנטים של כל הכוחות במערכת, נכון? כי לקחתי פה את הכוח על חלקיק מספר I, כוח הכללי על חלקיק מספר I, גם כוחות פנימיים וגם כוחות חיצוניים. עשיתי לו R-Tag, כלומר יחסית למרכז המס הקרוס, זה המומנט של כל הכוחות שפועלים על חלקיק מספר I. ואז סיכמתי את כל, עבור כל החלקיקים, זה כל המומנטים של כל הכוחות. ואז אמרנו שכאשר מסכמים המומנטים של הכוחות הפנימיים, מבטלים זה את זה. בזוגות. בזוגות, בדיוק. ולכן נשאר לי רק המומנטים של הכוחות החיצוניים. זה אומר שמבחינת המשוואה הזאת, יחסית למרכז המסה, המערכת מתנהגת כאילו שמרכז המסה היה ראשית של מערכת אינרציאלית. אבל לא הייתי נסחף בביטוי הזה. רק אומר שמשוואת התנה הזוויתי נכונה יחסית למרכז המסה. אנחנו הרבה פעמים כותבים את זה בצורה הבאה, אנחנו כותבים את זה בצורה, נמפוק פה, אתם תראו את זה בהמשך. אנחנו כותבים את זה, סכום המומנטים, המומנטים שווה ל-H נקודה, ואנחנו כותבים את זה ככה, בסוגריים C. מה זה אומר בסוגריים C? זאת אומרת, זה נכון, או יחסית למערכת אינרציאלית, או באופן אופציונלי, בזה הסוגריים, יחסית למרכז המסה. בסדר? אז ככה אנחנו מסכמים את המשוואה הזאת, גם למקרה שעושים את זה יחסית למערכת אינרציאלית, ראשית מערכת אינרציאלית, וגם יחסית למרכז המסה. חסר לי כאן קו. אפשר שאלה לגבי הערכים של זה?
איפה איזה, לגבי מה? לגבי הערך המספרי של הדבר הזה. זה לא איך מספרי, זה איך וקטורי. אוקיי, למעשה כל מקום שאני אזוז משם, הקטן הזוויתי הזה יגדל, נכון? הוא הקטן ביותר סביב ציבור? מה, יחסית למרכז המסה? זה הערך המינימלי? HC, הנה, בוא נסתכל מכאן. מה מסתכל מכאן? בוא נסתכל כאן. אז אתה רואה ש-HC שווה, H שווה ל-HC ועוד הדבר הזה. אז אתה אומר, אם אני נמצא במרכז המסה, אז... לא, לא הייתי לוקח את זה... לא הייתי לוקח את זה בצורה... בדיוק, הדבר הזה, זה לא אומר לך, אין פה עניין של... זה גם לא ניצב, אבל זה גם לא ניצב, אז אתה לא יודע, אולי זה מקטין את זה. לא הייתי נסחף בעניין הזה. לא הייתי נסחף בעניין הזה, אני מתאר לעצמי שאפשר לתת דוגמאות נגדיות. בסדר? מתאר לעצמי שאפשר לתת דוגמאות נגדיות. טוב, אז עכשיו אנחנו רוצים לפתור תרגיל דוגמה, האמת, אבל לפני שאנחנו רוצים לתת תרגיל דוגמה, אנחנו רוצים לעשות איזושהי אתנחתא מתמטית פשוטה, שנצטרך את התוצאות שלה בתרגיל הדוגמה, אז בואו נעשה את זה עכשיו. לא, תן הזוויתי זה אותו דבר, אותו גודל שמשתנה כתוצאה מהפעלת, מפעולת מומנטים על המערכת. מה זה פיזית? אתם תפתרו תרגילים ואז תבינו בדיוק מה זה אומר. זה אומר הדבר הזה כאשר ההגדרה היא מה שכתבנו. אל תחפשו לתת לי, אם אפשר להסביר את זה פשוט, אני לא נותן את זה לספר עממי. בסדר? אנחנו נפתור דוגמאות, ואני מקווה שמהדוגמה שנפתור עוד היום, יהיה ברור איך משתמשים בזה ומה המשמעות של זה. אני יכולתי להסביר את זה בצורה... בואו, חבל הזמן, בואו נתחיל, כן, את הקטע המתמטי. הדברים שאני הולך לעשות עכשיו הם דברים מאוד פשוטים, אבל אני מקדיש לזה את הזמן ואת תשומת לב, כי הם יופיעו עוד במשך הסמסטר, וסטודנטים לפעמים לא שמים לב אליהם. אז אנחנו נקרא לזה ככה. פתרון המשוואה A קרוס U שווה ל-B, או U קרוס A שווה ל-B. זה לא, זה או המשוואה הזאת או המשוואה הזאת. לא משנה איפה ה... אז נניח ש-A ו-B וקטורים נתונים, U וקטור נעלם, ואנו מעוניינים לפתור את המשוואה A קרוס U שווה ל-B, או את המשוואה U קרוס A שווה ל-B. זאת אומרת, זה או זה או זה, ברור שאם אני יודע לפתור אחד, אני גם יודע לפתור את השני, נכון? כי מקסימום אני צריך להוסיף מינוס, להפוך את הסדר ולהוסיף מינוס. נתחיל בשאלה. נתחיל בשאלה שאני רוצה לשאול אתכם. אתם הרי רוצים לקבל כל פעם דוגמאות, וזה איפה אתם ראיתם משוואה מהצורה הזאת? באלגברה ליניארית למדתם את זה? טוב, בסטטיקה. איפה בסטטיקה? איך אתם מפרשים לי את זה בסטטיקה? אז לדוגמה, מסטטיקה,
נניח, נתון, שקול, הכוחות, F, ושקול, המומנטים, M, ואנו רוצים לדעת איפה לשים R את שקול הכוחות כדי שייצור את שקול המומנטים. אז המשוואה שמתקבלים זה R קרוס F שווה ל-M, נכון? היה נתון לנו M, היה נתון לנו F, ואנחנו מחפשים את R. אז מה זאת אומרת? אני לא יכול לדעת שזה מת. נתון לך. נתון לך שכל המומנטים שווה 2i עוד 4j פחות 15k. אוקיי, אז זה משוואה שהיא מהצורה U קרוס A שווה ל-B, נכון? האם אנחנו מבינים אחד את השני פה? בסדר. אז עכשיו, מה אתם יכולים להגיד לי על הפתרון של המשוואה הזאת? קודם כל, כמה משוואות וכמה נעלמים יש? אוקיי. אז יש לנו שלוש משוואות עם שלושה נעלמים. לכאורה, נשמע בסדר, נכון? אוקיי. אז זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, מה אתם יכולים להגיד לי? האם תמיד יש פתרון למשוואה הזאת? לא. מתי למשל אין לי פתרון? אז בואו נניח ששקול הכוחות ושקול המומנטים לא שווים לאפס. בואו נניח ששקול הכוחות ושקול המומנטים שונים מאפס. בסדר, אני מסכים שאם שקול הכוחות למשל שווה לאפס, בחיים שלך לא תוכל לפתור את המשוואה. נגיד שקול הכוחות לא שווה לאפס. מה עדיין הבעיה עם הפתרון? מישהו אמר לי קודם, שמעתי מישהו אמר, מקרה שבו למשל אין פתרון. עם אותו כיוון מה? מי באותו כיוון? עם מי? המומנט וה-F. למה אם המומנט ו-F באותו כיוון, M מקביל ל-F, אין פתרון? אומר הבחור, תשמע, מהגדרה שמכפלה וקטורית, M חייב להיות ניצב ל-R וניצב ל-F. אז הוא אומר לי, לגבי ניצב ל-R, את R אני לא יודע, אז מה אכפת לי? אבל F היה נתון, ו-M היה נתון. זאת אומרת, שאם יש פתרון למשוואה הזאת, בהכרח ש-R ו-F, M ו-F צריכים להיות ניצבים. או במקרים האלה, או במשוואות האלה, A ו-B צריכים להיות ניצבים. אז יפה. אז תנאי לפתרון, בהנחה ש-F שונה מ-0, כן? הוא ש... מה אמרנו? A ו-B ניצבים. במילים אחרות, A דוט B שווה ל-0. בדינמו לא הצלחת לפתור את המשוואה הזאת. בדינמו לא הצלחת לפתור את המשוואה, ובשביל זה נשאר לנו חלק מהמומנט, שהוא אותו מומנט שמקביל לכוח, שאותו אנחנו יכולים להיפטר ממנו. בסדר? יפה. אז קודם כל אנחנו רואים שיש לנו תנאי לפתרון. לא תמיד יש פתרון בכלל למשוואה הזאת. זאת אומרת, תשימו לב שבעצם, אם M נגיד, או F, נגיד M לא היה נתון לי לגמרי, היה נתון לי רק שניים מתוך שלושה רכיבים שלו, מתנוך התנאי הזה הייתי יכול למצוא את הרכיב השלישי. אתם שמים לב לעניין הזה. זאת אומרת שהתנאי הזה לפתרון מאפשר לי
לחלץ גם איזשהו נעלם מ-F או מ-M, אם הם לא נתונים במלואם. זו נקודה חשובה, שתהיה חשובה לנו גם בהמשך. בסדר? מתוך התנאי שזה, שזה התנאי לפתרון, אפילו אם A או B לא נתונים במלואם, אלא נתון למשל רק שניים מתוך שלושה רכיבים של B, או שניים מתוך שלושה רכיבים של A, התנאי ש-A.B שווה ל-0, זה משוואה אחת שתיתן לי את הנעלם הזה. אוקיי? זו נקודה חשובה. טוב, אז עכשיו בואו נניח שהתנאי הזה מתקיים. התנאי הזה מתקיים, זה תנאי הכרחי שיהיה פתרון למשוואה. אז השאלה הבאה היא, האם הפתרון הוא יחיד? האם יש לי רק פתרון אחד? מה אתם אומרים? ועוד פעם אני, כיוון שאתם אוהבים להסתמך על האינטואיציה שלכם, אז אני מחזיר אתכם לנושא של סטטיקה, ותגידו לי איך מה שמעתם בסטטיקה עונה על השאלה הזאת. תגידו לי, תצביעו, תרימו את היד. מה אתם אומרים? ככה, אל תתביישו, מה אתם מתביישים? אולי. מישהו פה מוכן עוד קצת להסתכן? מה? כן? הוא אומר, יש פתרון אחד. אז בואו נסתכל מסטטיקה, בסדר? בואו נראה מה אומרת לנו הסטטיקה כדי זה. נניח שאני יודע את M ואני יודע את F, ונגיד שמצאתי פתרון אחד, נקרא לו R0, פתרון אחד. והנה נגיד שזה הכוח F. זאת אומרת ש-R0 קרוס F נותן לי את המומנט, נכון? האם עכשיו, אתם יכולים להגיד לי, האם יש רק R0-1 כזה ש-R0 קרוס F ייתן לי את המומנט? אומר לי הבחור את הדבר הבא, רגע, מה למדנו בסטטיקה? למדנו שאם אני מזיז כוח לאורך קו הפעולה שלו, למשל, יהיה לי פה R אחר, אז אני אשים פה את הכוח F, מה אני יודע? שהוא ייצור לי את אותו מומנט. כלומר, הפתרון הוא לא יחיד. הפתרון הוא לא יחיד. תשים לב, מי זה הפתרון? הפתרון זה R. לא. הנעלם שלי הוא R. הפתרון של המשוואה הוא R. מה הוכחתי? שאם יש לי פתרון אחד, למעשה יש לי אין סוף פתרונות. איך אני יכול לבטא את הפתרונות האחרים? נגיד, איך אני יכול לבטא את ה-R הזה, אם אני יודע את R0? אני, R הזה, אני יכול לכתוב אותו בצורה הבאה. איך? תגידו לי, R שווה ל... R שווה R0 פלוס, זה לא פלוס F, זה F זה מגיע עד לכאן וזה. איך? A כפול F. נכון? עבור כל? A מספר כלשהו, נכון? A... מספר A לא טוב אולי, בגלל שכאן זה, יש לנו A אחר שם, אז בואו נרשום פה אלפא, בסדר? אלפא מספר כלשהו. ברור? אם אני לוקח ומחבר ל-R0, לפתרון המקורי, וקטור כלשהו, שהוא בכיוון הכוח F, נכון? וכך אני יכול להביע כל וקטור בכיוון הכוח F, אני מקבל R אחר שיקיים את אותה משוואה. אז עכשיו, אחרי שזה בעצם אנחנו מה שאנחנו זוכרים מסטטיקה, בואו נעשה את זה באופן כללי למקרה של המשוואה הזאת למשל. בסדר? אז מה זה אומר? איך אני עכשיו מתרגם את זה למונחים שלנו? זה לא סיפור גדול. נניח ש-U0 הוא... פתרון של המשוואה, נגיד U קרוס A, הוא פתרון של המשוואה. כלומר, U0 קרוס A שווה ל-R0
B. אז מה הטענה שלנו תהיה? שאזי כל וקטור U ששווה למה? U0 ועוד מה? אלפא כפול A, נכון? יהיה גם הוא פתרון של המשוואה כי U קרוס A יהיה שווה ל-U0 U0 ועוד אלפא A קרוס A, אבל ברור שאני פותח את הסוגריים, ה-A קרוס A נופל, ואני מקבל פשוט U0 קרוס A שווה ל U0 קרוס A שווה ל B. אז מה הוכחנו? ש-U הזה הוא גם כן פתרון של המשוואה. מה? רגע. קודם כל, האם ברור מה שאמרנו כאן? מה שאמרנו זה שהפתרון הוא לא יחיד, ואני יכול תמיד להוסיף לפתרון עוד וקטור בכיוון A. ועדיין אני אקבל פתרון. מה זה אומר לנו על מערכת שלושת המשוואות עם שלושת הנעלמים שדיברנו עליה? שבעצם הן לא בלתי תלויות. כי אם שלושת המשוואות היו בלתי תלויות, היה לנו פתרון אחד. זאת אומרת, מסקנה, שלוש המשוואות הסקלריות שמתקבלות מ-U קרוס A שווה ל-B אינן בלתי תלויות. מה זה אומר? שאנחנו יכולים להשתמש רק בשתיים מתוכם. ניתן להשתמש רק בשניים מתוכם. מה? למה הן בלתי תלויות? כי אם אני אקח את השלישית, היא תלויה בשתיים האחרות, זה לא ייתן לי עוד אינפורמציה. זה לא ייתן לי עוד אינפורמציה, או מספיק, אתם יכולים, ניתן, או ניתן, נשתמש רק בשתיים מתוכם. יש לנו בעצם שתי משוואות עם שלושה נעלמים, כלומר, אנחנו לא מסוגלים למצוא באופן יחיד, כמו שאמרנו מקודם, את הוקטור U. לא ניתן למצוא את הוקטור U באופן חד משמעי. ללא אינפורמציה נוספת בלתי תלויה. רק שנייה, טוב? אז עוד פעם, לסיכום. מצד אחד, אני מקבל משוואה כזאת שאומרת לי תנאי לפתרון, כלומר, אם יש לי נעלם ב-A או ב-B, אני כן יכול לחשב אותו, עוד לפני שאני פותר את המשוואה. מצד שני, כשאני בא לפתור את המשוואה, אם אני יכול לפתור אותה, עדיין אין לי פתרון יחיד, אלא אני בעצם יש לי מצב של שתי משוואות עם שלושה נעלמים, וכדי למצוא את U באופן יחיד, אני זקוק לאיזושהי אינפורמציה נוספת, לא יודע מאיפה. מישהו צריך לספר לי עוד משהו. ברור העניין הזה. זאת נקודה חשובה, והיא תימשך לאורך הסמסטר. זאת אומרת, בהקשרים אחרים מבחינת הדינמיקה. כן. לא. לא, הדטרמיננטה היא אפס. אבל זה לא אומר שבי שווה לאפס. לא, כי מהמסך שהתחלנו ש-U קרוס A שווה בי. נו. אם U קרוס A בדטרמיננטה הזאת יש לך, אז אתם יש לך עוד שאלה.
לא, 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 אבל המשוואה היא, יש לך שלוש משוואות. סקלריות. מה שזה אומר זה שאם B היה שווה לאפס, עדיין היה לך פתרונות, חוץ מהאפס, גם כן היה לך פתרון. מבחינת אלגברה ליניארית, זאת אומרת שאם B היה שווה לאפס, היה לך פתרון שלא טריוויאלי. בדרך כלל, אם המשוואות שוות, אם הדטרמיננט שונה מאפס, בכיוון שיש פתרון יחיד. אז אפס הוא תמיד פתרון, נכון? אם B שווה לאפס, אז U שווה לאפס היה פתרון. אבל אם הדטרמיננט שווה לאפס, אין לך פתרון יחיד. זאת אומרת שהיו גם פתרונות, שיש גם פתרונות נוספים ל-U שווה לאפס. תכלס, אם B שווה לאפס, בואו ניקח את המקרה של המומנט, המומנט שווה לאפס, אז כל וקטור R שהוא מקביל ל-F ייתן לך פתרון. בסדר? זה סוגר לך? טוב, אז זה זמן טוב לעשות הפסקה. אז ככה, חלקיק נזרק במישור XZ בזווית 37 מעלות מעל ציר X במהירות 200 מטר לשנייה בשדה הכובד. כלומר, צריך לקחת בחשבון את תאוצת הכובד. תוך כדי מעופו, החלקיק מתפצל. ואני לא יודע אם הוא מתפצל כתוצאה מפיצוץ, פירוק, אם פעלו כוחות בין החלקיקים או לא. לשלושה חלקים, כמו שהציור שעשיתי מנסה להמחיש, M1 שווה 40 קילוגרם, M2 שווה 60 קילוגרם, M3 שווה 100 קילוגרם. אלה החלקיקים. עכשיו, נתון עבור הזמן T שווה ל-11 שניות. כן, רגעית. כל התרגיל הזה הוא ברמה של משהו רגעי. נתון לנו ככה. נתנו לנו ש-R3, כלומר, המקום של החלקיק R3, שווה ל-1800 I פלוס 500 J. כלומר, אין לו K, כלומר, הוא בדיוק נפל, נכון? R2 שווה ל-2000 I. פלוס 110 J פלוס 400 K. נתון גם V3.
המהירות של חלקיק מספר 3 שווה ל-150 i פלוס 100 j מינוס 120 k. וגם נתון ש-v 2y לחלק ל-v 2x שווה ל-0.1. זה מה שנתון. מה צריך לחשב? דרוש לחשב עבור t שווה 11 שניות את r1 v1 וv2. מה? מה זה ראשון או אחרון? מה, מה, מה? מה זה משנה מה זה ראשון? אם הוא שלוש, לדעתי הייתי אומר שהוא השלישי. אחד זה אחד, שתיים, שתיים, ושלוש זה שלוש. אין פה ראשון, אחרון, מה? הספרו אותם סתם. אוקיי. תראו, ה-V בדרך כלל מסתכל לצד שלו בטן כזאת. שאלה ברורה, תכלס, יש לכם חלקיק, הוא אף, הוא מתפצל משום סיבה כלשהי, נתון חלק מהנתונים לגבי התנועה של החלקיקים, וצריך לקבל את שאר הנתונים. לא יודע. לא נתון אפילו מתי הוא יתפצל, כן? כן. 11 שניות אחרי ההתפצלות, או מרגע התחילה? אני מניח שזה אחרי ההתפצלות, כי לא נמצאים באותו מקום. הם לא נמצאים באותו מקום, אז אני... בסדר? הוא כנראה התפצל קצת קודם. בסדר, עדנה? טוב. מה הכלים שעומדים לרשתנו? אז תכלס, עומדים לרשתנו שני הכלים המשמעותיים שאותם אנחנו רוצים להדגים בתרגיל הזה, שהם סכום הכוחות החיצוניים. מה אני כותב? אני אפילו לא יודע מה אני כותב. סכום הכוחות החיצוניים שווה למסה כפול תאוצת מרכז המסה, וסכום המומנטים של הכוחות החיצוניים שווה ל-H נקודה, כאשר זה נכון יחסית למה אמרנו, או יחסית לראשית של מערכת אינרציאלית, פה כדור הארץ נקרא מערכת אינרציאלית, או יחסית למרכז המסה. אז זה הכלים הבסיסיים שעומדים לרשותנו. וזה כמובן שווה ל-P נקודה. ה-C בסוגריים אומר שהנוסחה הזאת נכונה. אם לא היה את ה-C, זה היה נכון עבור נקודה שהיא ראשית של מערכת אינרציאלית. ה-C אומר שבאופן אופציונלי, אפשרי גם לכתוב את המשוואה הזאת יחסית למרכז המסה, למרות שהוא לא ראשית של מערכת אינרציאלית. זאת אומרת, זה נכון גם עבור עם ה-C וגם בלי ה-C. בסדר? מי זה שאל? אני לא יודע. בסדר? ברור? טוב. אז עד כאן בסדר? כן. נגיד, תזורק את החלקיק. כן. מרכז מסה, ומרכז מסה יש תאוצה ומהירות וכל. כן. עכשיו, אתה אומר שהוא מתפוצץ. מתפוצץ, מתפרק, עניינים, כן. יש עדיין מרכז מסה. נכון. זה אותו מרכז מסה גם אם הוא לא היה מתפרק? מרכז מסה, קודם כל בוא נגיד שמרכז מסה יש רק אחד. השאלה, האם הוא נמצא באותו מקום, אם הוא לא היה מתפרק. אז איך אני יכול לדעת את התשובה לשאלה? שאלתי הבחור הזאת. זאת אומרת, מה הבחור הזה שואל אותי? אומר לי ככה, תשמע, אם הוא לא היה מתפרק, אז הוא היה נע בתנועה בליסטית כמו שלמדתי בבית ספר. אבל הוא התפרק. מה אני יכול להגיד עכשיו על תנועת מרכז המסה? אתה רוצה לענות לו? אומר הבחור, תשמע, זה, אתה נגעת בדיוק
באחד הנקודות העקרוניות שאנחנו רוצים להדגים בתרגיל הזה. מה אומר לנו המשוואה הזאת? אומרת המשוואה הזאת ככה. לגבי תאוצת מרכז המסה, ואם זה נכון לגבי התאוצה, זה גם נכון לגבי המהירות, כי אני עושה כאילו אינטגרציה של זה, וגם לגבי המקום. התנועה נתונה לפי החוק השני של ניוטון, כאשר הכוח שפועל על התנועה שלו, שגורם לתנועה שלו, הוא שקול הכוחות החיצוניים בלבד. כוחות חיצוניים בלבד, במקרה של התפרקות או פיצוץ, או לא משנה מה היה, עדיין נשאר כוח הכובד. ולכן, מכיוון שבסכום הכוחות יש לי רק את כוח הכובד הכללי, אז תאוצת מרכז המסה שווה לתאוצה G. אז זאת הנקודה שהיא בעצם, יש פה, כאילו, בפתרון של התרגיל יש שני עמודים עיקריים. אז הפתרון מבוסס על שני העמודים האלה, זה העמוד הראשון של הפתרון. אז ככה, בואו נתפטפט את זה. אז תנועת מרכז המסה תלויה רק בשקול הכוחות החיצוניים. נקרא לזה משוואה אחת. ולכן מרכז המסה נע כאילו הוא חלקיק שנע בתנועה בליסטית. אז זו נקודה מאוד מאוד חשובה. האם כן שאלות בעניין הזה? יש חשיבות אם המסה מתחלקת לשליש, אתה רואה שפה זה לא מתחלק שליש, נכון? עקרונית, לגבי מה שכתבנו, לא? לגבי מה שכתבנו, זה לא אמרנו שזה תלוי איך המסה מתחלקת, נכון? כן. ההנחה שבהתפרדות שלהם אין אובדן של אנרגיה? לא, אין הנחה כזאת. אין הנחה, יכול להיות שם פיצוץ, וכל האנרגיה של הפיצוץ הוסיפה להם אנרגיה. זה לא קשור. אז יכול להיות שמהאנרגיה של תוך הייתה הצורה שם לפני הפיצוץ, עכשיו לכל החלקיקים האלה יש מומנטים חדשים, הרבה יותר גדולים. לא, אבל יש להם, אני לא יודע מה יש להם, אבל מרכז המסה נשאר באותו מקום. תכף דוגמה, יותר איזה. נניח שעכשיו אתה שלחת לחלל טיל בליסטי והוא נתקע במקום קבוע בחלל, בסדר? והוא עכשיו תקוע במקום קבוע בחלל, הטיל הבליסטי שלך. ואז פתאום בפנים יש פצצה גרעינית, והוא מתפוצץ עם אנרגיה לא נורמלית לכל הכיוונים. איפה מרכז המסה? נשאר איפה שהיה בהתחלה. אבל אז אבל הפצצה היא כאילו באמת לכל הכיוונים, הוא שווה, הוא מוגן לי ב... אבל גם... במקרה, רגע, מתי, רק שנייה, שאלת לכם שאלה. מתי זה לא נכון שמרכז המסה נע בתנועה בליסטית? בדיוק, שנכנס כוח חיצוני נוסף. במקרה שלנו, מתי למשל נכנס כוח חיצוני נוסף? כאשר אחד החלקיקים פגע באדמה. כשאחד החלקיקים פגע באדמה, פתאום יש לי כוח חיצוני נוסף. וזה בעצם מה שקרה, זאת אומרת, נכון? כי בדיוק ברגע הזה, Z שלו שווה ל-0, הוא בדיוק פוגע באדמה. ברגע הזה נכנס כוח חיצוני נוסף, ואז מרכז המסה מפסיק לנוע בתנועה בליסטית. כן. נכון, כי זה היה נוסף כוח חיצוני, אתה צודק, זה בדיוק מה הנקודה. גם פה יש כוח חיצוני, אבל הוא משמר ואז הוא לא מפריע לנו. זה לא קשור למשמר. זה לא קשור למשמר, זה כוח חיצוני, והכוח החיצוני הזה לא משתנה כתוצאה מהפיצוץ. הכוח החיצוני הוא כוח גרביטציה, וכוח הגרביטציה תלוי רק במסות של החלקיקים, ולכן, מכיוון שהמסה לא השתנתה. אם זה היה כוח מגנטי, והכוח המגנטי הוא כמובן כן תלוי במהירויות של החלקיקים, אז הכוח החיצוני היה משתנה, 100%. זה לא אמרתי שזה לא עובד. אתה פשוט צריך להכניס פה את שקול הכוחות החיצוניים. עכשיו, שקול הכוחות החיצוניים יכול להיות תלוי בתנועה של חלקיקים. במקרה הזה הוא לא משתנה. במקרים אחרים הוא יכול להשתנות. זה תרגיל קל.
בסדר? לא נעשה תרגילים הרבה יותר קשים מזה. אבל עקרונית, יכולתי להגיד שזה נמצא בתוך שדה מגנטי, וכתוצאה מזה פועלים עליהם כוחות כאלה ואחרים, ואז הכוח חיצוני משתנה. הרבה פעם היינו באים לבעיה של שלושה גופים שנעים תחת השפעה של שדה מגנטי, לא מאמין שמישהו פתר את זה. אתה יכול לעשות על זה מאסטר. אולי יותר מזה. טוב, סתם. אנחנו בסדר? זה הנקודה, ומפה די ברור שהחלקיק, אני יודע בדיוק, למשל אני יודע איפה נמצא אז מרכז המסה, ואני יודע מה המהירות של מרכז המסה, נכון? לפי נוסחאות של בית ספר, נכון? זאת אומרת שלכן עבור T שווה 11 שניות, X של מרכז המסה שווה 200 קוסינוס 37 כפול 11, נכון? כפול 11, נכון? המהירות בכיוון X התחלתית כפול 11 שניות. Y של מרכז המסה שווה ל-0, ו-Z של מרכז המסה שווה ל-200 כפול סינוס של 37 כפול 11, פחות G חלקי 2 כפול 11 בריבוע. מסכימים? אין לנו נוסחאות של בית ספר? אז בקיצור יוצא ש-RC, שזה שכמובן שווה ל-XC, I ועוד YC, J ועוד ZC, K שווה, אני אגיד לכם כמה זה יוצא, אם אני אמצא את זה. יוצא 1760 I ועוד 0J כמובן ועוד 727K. זה במטר, בהנחה שהכל פה במטר, אז זה במטר גם כן. גבוה מאוד. טוב, הלאה. מה אני יודע לגבי המהירות? אני יודע ש-VCX שווה ל-200 קוסינוס 37 VCY, סליחה. VCY שווה ל-0 ו-VCZ שווה 200. סינוס 37 מינוס G כפול 11 שניות. תכלס אני מקבל ש-VC שווה ל-160I פלוס 12.5K מטר לשנייה. כן. שלוש, אחת, הוא יכול להיות שהוא נחת גם לפני. לא, הנקודה היא שבסדר, אם הוא היה נכון, נחת לפני זה לא היה נכון, מסכים איתי? כן. אז את שאל, אז זה רגע לפני הנחיתה, שנייה לפני הנחיתה. טוב, אז אני מצאתי עכשיו את RC, ואת VC. אז תשימו לב שבעצם אני יכול כבר לקבל שתי משוואות עבור הגדלים הנעלמים, נכון? זה מה שאני הייתי צריך לחשב. אז אני יכול לקבל כבר שתי משוואות עבור הגדלים הנעלמים הללו. כי אני יודע ש-M כפול RC שווה לסיגמה על I, MI, RI, ו-M
כפול VC, זה פשוט הנגזרת, אני כותב עכשיו את הנגזרת של הביטוי הזה, שווה סיגמה על I, MI, VI. לא, יחסית ל... כן. זאת אומרת שאני יכול לכתוב ש-M, ה-M הכללי כמה זה? 200, נכון? 200 כפול. הדבר הזה, איפה זה? הנה כאן. 1760I ועוד 727K שווה ל... מה יש לי כאן? M1. M1 כפול R1, אני יודע אותו? לא יודע. R1, אז זה הנעלם שלי, ועוד M2 כפול R2, R2 אני יודע, נכון? R2 אני יודע, את זה אני יודע, ועוד M3 כפול R3, R3 גם אני יודע, תכלס יש לי רק נעלם R1, ואני יכול לקבל את R1 מזה. מתקבל ש-R1 שווה סתם 1300 I מינוס 1415 J פלוס 3036K. כאן. אז אני יודע ש-M כפול VC, אני עכשיו לא מציב כי גם זה קשה לי וגם אתם מבינים לבד. זה אני יודע, נכון? VC אני כבר יודע. שווה M1 V1. V1 זה, האם אני יודע אותו? לא, הוא נעלם. אז V1 זה נעלם. ועוד M2 V2. V2 גם נעלם. ועוד M3 V3, שזה אני יודע. זאת אומרת, קיבלתי משוואה אחת עם שני נעלמים וקטורים, או שלוש משוואות סקלריות עם שישה נעלמים סקלריים. תשימו לב שיש לי את הנתון הזה, שזה כמו משהו שאני שומר בתור הפתעה לסוף. בסדר? אז שני וקטורים נעלמים, משוואה וקטורית אחת. טוב, עד כאן שאלות. אוקיי, אז מה עד עכשיו? עד עכשיו אנחנו ניצלנו את בעצם משוואת אתנה הקווי. ניצלנו את משוואת אתנה הקווי, שאמרה לי שבעצם מרכז המסה נע לי כמו חלקיק, גם אחרי ההיפרדות הזאת. בסדר? אז עכשיו אני צריך לשלוף את הכלי השני שלי, שזה משוואת אתנה הזוויתי. משוואת אתנה הזוויתי. אז עכשיו אנחנו ננצל את משוואת, או נשתמש במשוואת אתנה הזוויתי. כן. מה? שוואה, זה כל הפטפוט הזה נובע מכאן. תנועת מרכז המסה, תנועת שקול. זה מה, זה נבע מזה. טוב. אז קודם כל צריך לקבל החלטה. החלטה עקרונית. האם אני משתמש במשוואת אתנה הזוויתי יחסית לראשית הקבועה במערכת האינרציאלית, או יחסית למרכז המסה? מי אומר לראשית? או. כן, למה? כי כל הוקטורים כבר נתונים לחמי הראשית, אז למה לא להשתמש בהם? אוקיי, יש למישהו רעיון למה לא? כן? כי בראשית יש לך את המומנט שנוצר מהפרוטוקוביץ, ובמרכז המסה כאילו מתבטל עם התוצאה, לא? אוקיי. אז ככה, תראו. היתרון של הראשית, אומר הבחור, תשמע, אני יודע, נגיד אני רוצה לחשב את,
תנה הזוויתי, ויש כל המומנטים של הכוחות החיצוניים, נכון? יחסית לראשית. אז איזה כוחות חיצוניים יש לי? יש לי את ה-MG בעצם, זה הכוחות היחידים שיש לי. אז אני צריך עכשיו, הוא אומר, אני יודע בדיוק מה המומנטים שלהם יחסית לראשית, מה הזרוע שלהם, איפה הם נמצאים, וגם אני יודע את המהירויות שלהם פחות או יותר, וכן הלאה וכן הלאה. אבל תשים לב שזה קצת בעייתי, כי המקומות שלהם משתנים בזמן, אני לא יודע בדיוק איך הם משתנים בזמן, איפה הם היו קודם, וגם זה מסובך, זאת אומרת, סתם מבחינת החשבון, להתחיל לכתוב את המומנטים של כל אחד ואחד מהתנה הזוויתי של כל הארקוס MV של כל אחד מהם. ויש נקודה יותר משמעותית מזה, ובואו נשים לב לעובדה הבאה שמשה הציע לי קודם הבחור השני. מה קורה אם אני מודד את שקול המומנטים יחסית למרכז המסה? אז שקול המומנטים יחסית למרכז המסה עד הפיצוץ הוא כמובן אפס. למה? כי כל המשקלים נמצאים במרכז המסה, וכמובן שאין להם אז זרוע. אז ככה. אז בואו נרשום את הנקודות האלה. לפני הפיצוץ, כוח הכובד פועל רק במרכז המסה ששווה למקום החלקיק, ולכן המומנט שלו מתאפס יחסית למרכז המסה. מה קורה אחרי הפיצוץ? אחרי הפיצוץ, אנחנו דיברנו על זה בשיעור הקודם, שדיברנו על מרכז המסה, בכוונה הזכרתי את זה, מכיוון שמרכז המסה הוא מרכז הכובד. אז אחרי הפיצוץ, מכיוון שמרכז המסה מתלכד עם מרכז הכובד, שקול המומנטים של כוחות הכובד הוא המומנט של המשקל הכולל, כאשר הוא מוצב איפה? במרכז הכובד הוא מרכז המסה. מסקנה, שקול כוחות הכובד יחסית למרכז, סליחה, שקול המומנטים של כוחות הכובד יחסית למרכז המסה מתאפס זהותית. תמיד שקול המומנטים של כוחות הכובד יחסית למרכז המסה מתאפס. כלומר, עקרונית, הייתי יכול להחזיק את, כמו שזה הדוגמה השטותית, יכולתי, אם כולם מחוברים ביחד, הייתי תומך בזה במרכז המסה, אז סכום המומנטים היה שווה לאפס. נכון, וזה המומנטים של כוחות הכובד. אין כוחות, חוץ ממה שכוחות הכובד. זה עכשיו כוחות חיצוניים. כוחות הכובד זה הדוגמה הקלאסית שלנו, כוחות חיצוניים. בסדר? אז עוד פעם, תסתכלו כאן בציור, אלה כוחות הכובד,
נגיד מרכז המסה נמצא עכשיו בנקודה הזאת, אז אם אני לוקח את הכוח השקול, כוח הכובד השקול, ומציב אותו כאן, אז אני אקבל את שקול המומנטים של כוחות הכובד על החלקיקים הבודדים. ברור שאז המומנט שהוא יוצר יחסית למרכז המסה שווה לאפס. רגע, שנייה. זאת אומרת ש סיגמה M C שווה לאפס אחרי הפיצוץ גם כן. גם כן, כמו לפני הפיצוץ. כן, הייתה שם יד, כן. אם היה אותו פיצוץ, אבל איכשהו היינו מסדרים שהם עדיין מחוברים אחד לשני החלקים האלה. אוקיי. ויש לנו, כמו שאנחנו רואים, מסות שונות. יכול להיות שזה לא היה... לא, זה הגדולה של מה שעשינו. זה המשמעות של מה שעשינו. זאת אומרת, אם היו מחוברים בקפיצים, או מפעילים כוח אחר אחד על השני, מכיוון שאלה כוחות תמימים, והכוחות האלה היו מקבלים את ההנחה שאלה כוחות שפועלים לפי ההנחות שלנו, אז המומנטים שלהם מתבטלים, ובסך שקול המומנטים של הכוחות החיצוניים, זה לא היה נכנס. זה בדיוק הנקודה שפה נכנסים רק המומנטים של הכוחות החיצוניים. זה בערך כמו שנשאלתי כאן. אז זה המשמעות של הדברים מה שאנחנו עושים. וזה מצפיע לחשיבות של זה. כמובן שהתרגיל הזה תפור, שמספר הנתונים ומספר הנעלמים, מספר המשוואות יהיה מתאים. אז זה בכל זאת תרגיל סינתטי כזה, מלאכותי. אבל המשמעות של הדברים זה מדגיש, והמשמעות היא עדיין אותה משמעות. זאת אומרת, אם יש לך 50 חלקיקים, אז אתה באמת לא יודע איפה, אי אפשר לפתור איפה נמצא כל חלקיק וחלקיק, עדיין אתה יודע שסכום המומנטים של הכוחות החיצוניים, שבשכוחות הכובד יהיה שווה לאפס, ולכן סכום המומנטים יהיה שווה לאפס, ומה שיקרה זה שאתנה הזוויתי, מה קורה אז? קבוע. כן. יכולנו להגיד את זה גם משיקול ש-AI tag שווה לאפס. מה זה AI tag? התאוצה של הפלטות ביחס למרכז המסה. היא לא אפס? היא לא אפס, קוראת הפלטה הגרעינית שאני פוצצתי בירח. לא, ביחס למרכז המסה. לא ביחס למרכז המסה, בוודאי. מרכז המסה הרי לא זז. וכל חלקיק וחלקיק קיבל תאוצה יחסית למרכז המסה. לא, כרגע, במצב הזה, אז זה גם כן לא נכון. במקרה הזה זה נכון, כי כל אחד נופל בתאוצה G. אבל גם כן אתה לא יודע את זה. אתה לא יודע, זאת אומרת, אתה פה במקרה הזה אפילו לא יודע. כמו שאני אמרתי קודם לבחור ההוא, נניח שעדיין פועלים כוחות ביניהם הרגע. נניח שעדיין פועלים, מחוברים עם קפיצים. אתה לא יודע איזה כוחות עכשיו אפילו פועלים עליהם. ולא מעניין אותך. הנקודה היא שזה לא מעניין אותך. מפתיע, אה? אז זה המצב. כן. יש לנו את המקום של שלושתם, ויש לנו, אנחנו יכולים ללכת אחורה ולהגיד בדיוק מתי הרגע. נכון. יותר מזה, אפשר לבדוק אם אכן פעלו כוחות ביניהם אחרי ההיפרדות, אבל... שם, אז אנחנו יודעים להגיד מה המהירות של כל... נכון, אבל אני לא יודע את זה. אני לא יודע את זה ואני לא מנסה לעשות את זה. עזוב, בואו לא ננסה לעשות את זה. כי זה לא מדגים לי שום דבר שאני רוצה לעשות לגבי מערכת חלקיקים. זה נכון שאני עקרונית יכול לבדוק אם פעלו עליהם כוחות החל מרגע... כולם יש להם רק כוח חיצוני כובד, אפשר להגיד משוואת תנועה לכל אחד. בסדר, כן. נכון. זה נכון. טוב, אז בואו נראה מה המסקנה. אז אם... טוב, פה כמובן אין נקודות, זה סתם בלוח. אז מסקנה, סיגמה M C שווה לאפס כל הזמן, ואז מה יוצא לי מזה? ש-H C נקודה שווה לאפס, ומה יוצא לי מזה? שאתנה הזוויתי יחסית למרכז המסה נשאר קבוע. הוא וקטור קבוע. רגע, עוד מעט. יש עוד מסקנה, עוד אחת שמיד נובעת. אמרנו, אתנה הזוויתי יחסית למרכז המסה נשמר קבוע. שאלה.
מה היה האנטנה הזוויתי לפני הפיצוץ? למה אפס? כי הוא היה חלקיק. אני מזכיר לכם שהגדרה של האנטנה הזוויתי יחסית למרכז המסה HC שווה לסיגמה RI tag קרוס MI RI נקודה, פה יכול להיות טאג ויכול להיות לא טאג. אתם זוכרים, אנחנו שם טאג בסוגריים. או טאג או לא טאג, נכון? לא משנה. אבל מה אני יודע לפני הפיצוץ? ש-RI טאג היה שווה ל-0. למה? RI טאג מודד את המקום של חלקיקים יחסית למרכז המסה, ולפני הפיצוץ כמובן כל החלקיקים היו במרכז המסה, לכן זה שווה ל-0. אז לפני הפיצוץ, RI tag שווה ל-0, ולכן HC שווה ל-0. אז מה המסקנה? שהוא שווה ל-0 גם? לפני זה בסדר, אחרי. אחרי. מסקנה? גם? אחרי הפיצוץ, HC שווה ל-0. אז אני מקווה שאתם רואים את זה, זאת אומרת, השרשרת של המסקנות שאנחנו עושים. יש פה שרשרת של מסקנות, וכל דבר נובע מהדבר הקודם. כבר? כן, מה רציתי לשאול? מה זה תמיד? תמיד זה בטח, שום דבר לא נכון תמיד. יותר נכון, כל דבר תמיד לא נכון. מה זה לפני? אני מדבר לך אחרי. אחרי הפיצוץ. אחרי הפיצוץ. לפני זה נובע מההגדרה. עוד פעם, בואו נחזור לשרשר את המסקנות שלנו, לאט לאט. אחד. סכום המומנטים היה שווה ל-0 לפני הפיצוץ. למה? יחסית למרכז המסה, כי כל המשקלים פעלו במרכז המסה בחלקיק עצמו. שקול המומנטים אחרי הפיצוץ גם כן היה 0. למה? כי מרכז המסה מתלכד עם מרכז הכובד. הלאה. זאת אומרת, שקול המומנטים שווה ל-0 גם לפני הפיצוץ וגם אחרי הפיצוץ. מה אומרת לנו משוואת האנטנה הזוויתי? משוואת האנטנה הזוויתי אומרת ש-HC נקודה יחסית למרכז המסה שווה לשקול המומנטים יחסית למרכז המסה. אבל אם שקול המומנטים שווה ל-0, HC נקודה שווה ל-0. אם HC נקודה שווה ל-0, זה אומר ש-HC, זה אמרתי, ולכן HC צריך להיות וקטור קבוע. אז עכשיו אני אומר, בואו נראה למה שווה הוקטור הקבוע הזה. הוא לא השתנה, כלומר HC לא השתנה בעקבות הפיצוץ. זה מה שזה אומר. מה הוא היה לפני הפיצוץ HC? אז אני חוזר להגדרה של HC. וב-HC נכנס לי את ה-R-Tag של כל חלקיק וחלקיק. אבל לפני הפיצוץ R-Tag של החלקיקים היה שווה ל-0, כי הם כולם היו מרוכזים איפה? במרכז המסה. גם נכנס לי המהירות היחסית למרכז המסה, שגם כן הייתה 0. לפני הפיצוץ, אבל זה לא אכפת לי כל כך, כי פה גם אני יכול לשים את המהירות האמיתית. אבל תכלס זה שווה ל-0. לכן, HC לפני הפיצוץ היה שווה ל-0. זה מה שכתב, לפני הפיצוץ, RI tag שווה ל-0, ולכן HC היה שווה ל-0 לפני הפיצוץ. אבל מכיוון ש-HC לא השתנה, אז HC שווה ל-0 גם אחרי הפיצוץ. זאת השרשרת של המסקנות שאנחנו עשינו כאן. כי סכום מומנטים שווה ל-0. סכום מומנטים שווה ל-0, אומר ש-HC נקודה שווה ל-0, ואז HC קבוע. שהמומנטים מתאפסים גם לפני הפיצוץ וגם אחרי הפיצוץ. כן, יש כוחות חיצוניים, אבל שקול המומנטים שלהם שווה ל-0. זה לפני הפיצוץ. אבל כמו שאמר הבחור קודם, נניח שכל המערכת הזאת הייתה בשדה מגנטי.
אז במקרה של שדה מגנטי, אז יש לי כוחות חיצוניים אחרים, שלא תלויים בכלל, לא תלויים רק במסה של החלקיקים, ולכן כל הסיפור של מרכז המסה ומרכז הכובד לא רלוונטי, כי פועלים כוחות חיצוניים אחרים. ואז סכום מומנטים, אחרי הפיצוץ כבר לא היה אפס. אבל אנחנו לא נתעסק עם... מה זה אנחנו לא נתעסק? בבחינה כבר כתבת שאלה, מה אתה אומר לא נתעסק? לא, אין פה מה זה לא נתעסק, אתם צריכים לדעת את החוקים הכלליים. אתה לא יכול להגיד לי, כן, אבל זו לא בבחינה. אז אני אומר עוד פעם, השאלה הזאת היא שאלה סינתטית. השאלה הזאת היא שאלה סינתטית, היא נועדה שיפתרו אותה ולהדגים דברים מסוימים. בחיים לא, אבל המסקנה היא מסקנה בהקשר לשאלה הזאת, ואני רוצה שתלמדו צורת החשיבה הזאת. שאלתם אותי, מה משמעות של תנע זוויתי? אתם רואים שמשוואת התנע הזוויתי, עשינו שיקולים שקשורים אליה, והיא נתנה לנו אינפורמציה נוספת לגבי התנועה, שלא הייתה ידועה לנו ממשוואת התנע הקווי. וזו אינפורמציה משמעותית. במקרה זה, האינפורמציה הנוספת מאפשרת לנו את פתרון המשוואות. במקרים אחרים, אולי לא יכול, אם היו פה ארבעה חלקיקים, מה קורה אם במקום להתפוצץ שלושה חלקיקים, היה להתפוצץ ארבעה חלקיקים, אז לא הייתי יכול לעשות שום דבר, לא הייתי יכול לפתור, כי אין לי עוד מספיק משוואות. אז זהו, אבל השיקולים היו עדיין נכונים. טוב. יפה. אז עכשיו... אז בואו נתחיל קצת לעבוד. אז אני יודע עכשיו ש-HC שווה ל-0 אחרי הפיצוץ. אז זה נותן לי הרבה מאוד, כי אני עכשיו יכול לכתוב, אני אמחוק את זה. כן. כן, אמרתי. אני אמרתי את זה בשיעור שעבר, היית בשיעור שעבר. אני אומר עוד פעם, מרכז המסה מוגדר לפי הנוסחה. זאת הנוסחה, כתבנו אותה באיזשהו מקום, אולי פה לא, כבר לא. הנה, כאן כתוב, זו הנוסחה שמגדירה לי את מקום מרכז המסה. מרכז הכובד זה דבר שלמדתם עליו בסטטיקה, ואומר שאם יש לי מספר מסוים של כוחות מקבילים, כולם מקבילים זה לזה, קיימת נקודה ששם אני יכול להציב את הכוח השקול, כך שהוא ייתן את המומנט של הכוחות הבודדים. מזכיר לך? בסדר. וזה נובע רק מהעובדה שהכוחות הכובד הם מקבילים, קיימת נקודה כזאת. טוב. אז עכשיו אנחנו הולכים להשתמש תכלס, איך זה בא לידי ביטוי? HC אמרנו שווה ל-0 אחרי הפיצוץ. מה זה HC? HC זה הדבר הזה, נכון? HC זה הדבר הזה. כלומר, אני יודע ש-0 שווה. תכלס, R1 tag cross M1 R1 נקודה, R1 נקודה זה V1, נכון? אני אכתוב פה V1. שימו לב שיכולתי לשים פה V1 tag, אבל בגלל שאני עצלן, אני לא כותב את הטאג, בייחוד אם זה מותר לי. בסדר? ועוד. R2 tag cross M2 V2 ועוד R3 tag cross M3 V3. מה כאן אני יודע, מה כאן אני לא יודע? שימו לב, את V1 אני יודע? ו-V2 אני לא יודע. אז אלה לא ידועים. הארים, R-Tag, איך אני יודע את ה-R-Tagים? R לא בעיה, נכון? R-Tag, R1 tag שווה ל-R1 פחות RC וכו', וכך אני יודע גם את R2 tag ואת R3 tag, אין לי בעיה לדעת. אני יודע אותם כי את RC אני מצאתי. איפה זה RC? מצאתי, כתוב, הנה RC. זה RC. אז אני יודע את ה-R עם הטאגים, את זה אני יודע, את זה אני יודע ואת זה אני יודע, המסות אני כמובן יודע, שני הוקטורים האלה אני לא יודע ואת V3 אני יודע. אז בעצם יש לי עכשיו שתי משוואות וקטוריות עם שני נעלמים וקטורים, או במילים אחרות, שש משוואות עם שישה נעלמים. אז תסתכלו,
במשוואה הזאת אני יכול לחלץ למשל את V1 ולהציב לחלץ את V1, כלומר V1 עד משוואה כוכבית, מה אני מקבל? משוואה כוכבית אני מקבל ש V1, או אפילו אני יכול לכתוב M1 V1, שווה ל-M VC מינוס M2 V2 מינוס M3 V3. ואז אני יכול להציב את זה לכאן. יכול להציב את זה לכאן. אם אני מציב את זה לכאן, אני רוצה להעתיק לכם מה אני מקבל. אני רוצה להעתיק לכם מה אני מקבל. ואני גם מעביר אגפים, ואני גם מעביר אגפים. כי הרי מה אני רוצה? אני רוצה לקבל מכאן, אם אני אציב את V1 לכאן, יהיה לי מה נעלם היחידי? V2. אופה, אם אני אציב לכאן, אני אקבל נעלם 1 V2. אז אני מספר לכם מה אני מקבל. אני מקבל ש-M2 R2 tag מינוס R1 tag קרוס V2 שווה M3 R1 tag מינוס R3 tag קרוס V3 מינוס M R1 tag cross VC. אז זה בהצבת כוכבית לשתי כוכביות. כן, חיובי. M זה המסה הכללית של כולם. כן. כן. בדיוק. תכף נראה. למה זה לא M1 ו-1? אני לא יודע מה שכתוב אצלי, אולי זה בכלל לא נכון, אבל מה אכפת לכם? איפה זה היה? הנה. מה אכפת לך? בוא נניח שזה נכון. בסדר? ואם זה M1, מה? בסדר? אולי זה M1. לא חשוב. M1? לא חשוב. תכלס, למה, במשוואה הזאת, מה הנעלם שלי? תזכירו לי, מה הנעלם? V2 זה הנעלם. V2 זה הנעלם. וזהו, קיבלתי שלוש משוואות עם שלושה נעלמים. אבל מה בא לי כאן? שלט אזהרה. מה אומר השלט הזרה? זאת משוואה מהצורה A קרוס U שווה ל-B. אז אם אני מסתכל ואני קורא לזה A, ולכל זה אני קורא B, אז זוהי משוואה מהצורה A קרוס U שווה ל-B. למה ארבע? זה חכה עם זה רגע, בואו נחכה עם זה רגע. זה אני בינתיים מתעלם מזה. בואו נתעלם מזה בינתיים. אז ככה, זאת משוואה מהצורה, למרות שיש לי כאן שלוש משוואות עם שלושה נעלמים. זאת משוואה מהצורה A קרוס U שווה ל-B. אז מה אני צריך לבדוק? א', קיום פתרון. צריך לבדוק קיום פתרון, כלומר ש-A דוט B שווה ל-0. האומנם? האומנם? אז שימו לב, יכולתי למשל לתת לכם איזשהו נתון שיהיה חסר, נגיד ב-B3, שהיה חסר לי איזה רכיב מסוים, אפשר היה להוציא אותו מהמשוואה הזאת.
אפשר היה להוציא אותו מהתנאי A.B שווה ל-0. במקרה הזה נתון הכל, וצריך לבדוק שהתנאי הזה מתקיים. לקח לי בערך שבוע על מטלאב, מתקיים. בסדר? אז התנאי הזה מתקיים. בדקנו מתקיים נגיד. בדקנו מתקיים. ואז בעצם יש לנו רק שתי משוואות עם שלושה נעלמים. תנו לי רק לסיים בזריזות. שתי משוואות עם שלושה נעלמים. מה אנחנו עושים? מוסיפים ומשתמשים בתנאי, פלוס התנאי. V2Y חלקי V2X שווה ל-0.1 נותן את V2, ומכאן מקבלים גם את V1, ופתרנו את התרגיל. לא, זה שתי משוואות משלושה נעלמים. כי אם היה לנו, מה שאתה אומר, היה לנו יותר מדי נעלמים, יותר מדי משוואות. אין פתרון יחיד, אין פתרון יחיד, זה אומר שיש לנו שלושה יותר נעלמים מאשר משוואות. ברור העניין הזה? כן. אם, זאת אומרת שאין פתרון, לא קיים פתרון. עוד פעם אני אומר, בדרך כלל אני לא אתעלל בכם עד כדי כך. מה שיכול להיות זה שאני אהיה חסר נתון, נגיד עוד איזשהו רכיב של V3, חסר לי פה קו, חסר V3Z, ומתוך התנאי הזה אתה מוציא את V3Z. בסדר? טוב, תודה חבר'ה.